כן. ואף על פי כן, על האדם לזכור ולהבין, תקריא אף, נו. שכל זמן שהוא לא איש אמת מוחלטת, הרי שזה אומר שעדיין הוא משקר את עצמו במשהו. תסבירי. שאם האדם... על האדם לזכור ולהבין. שאם הוא לא הגיע לאמת המוחלטת, אז עדיין הוא משקר. את עצמו במשהו. וזה בעצם אומר... שעל האדם להבין שישנם עוד הרבה מאוד אינטרסים סמויים שמשפיעים על הפיקוס שלו, למרות שהוא לא מודע להם. אין לי אינטרסים, אין לי אינטרסים. כל זמן שלא הגעת לאמת המוחלטת, זה אומר שיש לך אינטרסים שאתה לא מודע אליהם, בדיוק. אז איך מגלים את הסמויים? מה כתוב בהתחלה? על ידי אמת. על ידי אמת. בעמוד הקודם, אם תהיה אמיתית כפי יכולתך, הכל יסתדר. יכול כפי יכולתך, תהיה אמיתית כפי יכולתך, הכל יסתדר לך. עכשיו, פה יש לגבי אינטרסים. עכשיו תמשיכי. והאינטרס השקרי הראשון...